זוכרים את זה שפעם, כשהיינו ילדים קטנים, הייתה לנו קופת חיסכון קטנה כזאת בבית, ובכל פעם שאחד מההורים שלנו היה חוזר הביתה, והיו לו איזה כמה מטבעות בכיס, אז הוא היה מביא לנו לשלשל לתוך אותה קופת חיסכון, והיה רעש מגניב כזה של צ'יצ'ינג. אז אני ממש זוכרת את זה בתור ילדה קטנה. ממש חיכיתי לרגע הזה, שהקופת חיסכון הזאת כבר תתמלא, ויגיע הרגע המיוחל. הנה, פותחים אותה וסופרים כמה כסף הצלחנו לחסוך. מאז קצת גדלנו והתבגרנו, וסביר להניח שאנחנו כבר לא משתמשים באותה קופת חיסכון קטנה בבית כדי לשים את החסכונות שלנו. מה שכן, הקול הזה של ההורים שלנו, שאומר על כמה חשוב לחסוך את הכסף שלנו, שקל לשקל כדי להתקדם בחיים שלנו, ממשיך להדהד לנו בראש. אבל הקול הזה של ההורים שלנו מהדהד בנו ואומר לנו שאנחנו צריכים לחסוך את הכסף שלנו, לשמור עליו במקום בטוח. לחסוך שקל לשקל עדיין ממשיך להיות שם גם למרות שעברו הרבה מאוד שנים. לצערי הרב לימדו אותנו איך לחסוך את הכסף שלנו, אבל לא לימדו אותנו איפה להשקיע אותו, איך לגרום לכסף שלנו לעשות יותר כסף. איך לגרום לכסף שלנו להתחיל לעבוד. נעים מאוד, שמי נטלי פורמן, אני בת 33, אמא של דניאל וליאור, אשתו של אלעד. אני בוגרת תואר ראשון בניהול ותואר שני במנהל עסקים עם התמחות כפולה במימון ושוק ההון וייעוץ ארגוני. אני במסלול המשך לדוקטורט, סוחרת בשוק ההון, מרצה באקדמיה, יועצת משכנתאות. מבעלת רישיון בניהול תיקי השקעות ומנהלת קהילה של כ-33,000 חברים בשם בואו נדבר על כסף. אז נחזור לחיסכון שלנו של עשרת אלפים השקלים שייתכן ויש לכם בחשבון הבנק. מה אפשר לעשות איתם? אנחנו לא יכולים לקנות בעשרת אלפים השקלים האלה דירה. אם אנחנו רוצים להשקיע את זה בשוק ההון לא בטוח שיש לכם את הידע ואת הכלים הנכונים כדי לדעת איפה לשים את הכסף שלכם וכנראה שהדבר האחרון שאתם רוצים זה להמר על הכסף שלכם ולשים אותו באיזשהו מקום שייתכן ותפסידו את כספיכם בו. אז מה הפתרון? פשוט להשאיר את הכסף בחשבון הבנק. כי זה מקום בטוח לשים בו את הכסף. שם אי אפשר להפסיד את הכסף שלנו. אבל מה שהרבה לא בהכרח יודעים זה שכסף שנמצא בחשבון הבנק שלכם פשוט מפסיד כסף. כן, מה ששמעתם. כסף בחשבון הבנק מפסיד כסף. אותם עשרת אלפים שקלים לא יהיו פחות בעוד שנה, הם יישארו עשרת אלפים שקלים. ואם שמתם אותם באיזושהי תוכנית חיסכון, יכול להיות מאוד שגם יהיה לכם שם איזה שקלים, כמה שקלים מסוימים של ריבית. אז איך מפסידים את הכסף? התשובה היא מאוד פשוטה. אם יש לי 100 שקלים והייתי נכנסת איתם לסופר לפני כשנה, וקונה סל מוצרים בסיסי, כמו חלב, ביצים, לחם, גבינה. והיום, עם אותם 100 שקלים בדיוק, אני אכנס לאותו הסופר ואקנה את אותו סל מוצרים, כנראה שיהיה לי פחות. הכסף שלנו נשחק. אנחנו יכולים לקנות בכסף שלנו פחות, ולכן אנחנו מפסידים כסף כשאנחנו משאירים אותו בחשבון הבנק שלנו, אבל אנחנו לא מרגישים את זה, כי אותם עשרת אלפים שקלים ממשיכים להיות עשרת אלפים שקלים, רק שמה? הם שווים הרבה פחות. אז מה הפתרון? התשובה היא להשקיע את הכסף. אבל נטלי, זה לא פייר. את מגיעה עם רקע בכל מה שקשור בשוק ההון ובעולם ההשקעות. למדת את זה, זה העולם שאת חיה בו. רובנו לא מכירים בכלל את העולם הזה. אז תרשו לי לספר לכם את סיפורם של אלף שקלים. בפעם הראשונה אותם אלף שקלים יכולים ללכת לאיזשהו חיסכון חודשי קבוע בחשבון הבנק שלכם. אם תיקחו את האלף שקלים האלה ותפקידו אותם מדי חודש בחודשו לתקופה של שלושים שנה באיזו תוכנית חיסכון בבנק, בתום התקופה יהיה לכם סכום של כ-360 אלף שקלים. האפשרות השנייה היא שאותם אלף שקלים יכולים ללכת מדי חודש להשקעה. עכשיו, אני לא הולכת להמליץ לכם איפה לשים את הכסף, אבל אני אשתמש במה שגדולים ממני אמרו, וורן באפט, האיש והאגדה, שאמר פשוט תשקיעו את הכסף במדד. אז ממש קצת נתונים סטטיסטיים. מדד ה-SNP 500, שמכיל בתוכו את 500 המניות בעלות שווי שוק הגבוה ביותר בארצות הברית, עשה במאה השנים האחרונות תשואה שנתית של כעשרה אחוזים מדי שנה. אם תיקחו את אותם אלף שקלים ותפקידו אותם מדי חודש בחודשו ותשקיעו אותם במדד, יהיה לכם בתום שלושים שנים סכום של למעלה מכשני מיליון שקלים. כן, שמעתם נכון. למעלה משני מיליון שקלים. אבל מה, נטלי, את מדברת איתי על השקעות, להשקיע במדד? אני בכלל לא יודע מה זה מדד, מה זה בורסה, מניה, ובטח ובטח שלא לדבר על איך אני הולך לעשות את זה בפועל. אז מה אני בכלל עושה? אתם צודקים לגמרי. זה באמת נכון. זה מאוד קל לי לבוא ולהגיד, תשקיעו את הכסף במדד. אבל, מה שקורה הוא שיש עולמות שגם אני לא מכירה אותם. נכון שעולם ההשקעות ושוק ההון זה העולם שלי, זה המקצוע שלי, זה מה שלמדתי אותו כל כך הרבה שנים, וזה מה שאני עושה ליום-יום שלי. אבל מה? יש הרבה מאוד תחומים שאין לי שמץ של מושג בהם. כשאני צריכה ללכת ולהסתפר או לעשות גוונים בשיער, אני פשוט הולכת לספר. כי אם אני אקח קצת איזה קערה עם אפקה ואיזה חומר לשיער ונסה למרוח עליי, כנראה שלא יישאר לי הרבה שיער על הראש. וגם כשמתקלקל לי איזה משהו ברכב, חוץ מלהתקשר לבעלי, אני ישר נוסעת למוסכניק, כי אין לי שמץ של מושג בכל מה שקשור למכונאות של הרכב. וגם בבית, כשמתקלקל לי משהו או שיש לי איזושהי בעיית חשמל, אני אפילו לא חושבת על להתקרב לחשמל, כי זה ממש מפחיד ואפילו מסוכן. להתקרב לחשמל אפשר להתחשמל וחס וחלילה למות. אז אני פשוט מתקשרת לחשמלאי המוסמך ומזמינה אותו שיבוא לסדר לי את הבעיה. אז למה זה נראה לנו כל כך מוזר לעשות אאוטסורסינג לתחומים שאנחנו פחות טובים בהם? את כל הדברים שאני מספיקה לעשות, אני יכולה להרשות לעצמי רק כי אני משתמשת באאוטסורסינג. בכל יום נתון, כל אחד ואחת מכם, וזה לא משנה מאיפה באתם או מה הרקע הפיננסי שלכם, כל אחד מכם משתמש באאוטסורסינג למגוון רחב מאוד של תחומים בחיים שלכם. אז למה זה נראה לכם כל כך מוזר לעשות... אאוטסורסינג ולגרום לכסף שלכם לעבוד. לגרום לכסף שלכם לעשות פשוט יותר כסף. נכון, בדיוק כמו שאתם צריכים לבחור את המוסכניק או את החשמלאי הנכון, את אותו הבן אדם שיהיה אמין ושלא יעבוד עליכם ושיהיה מהימן ושאתם יכולים לסמוך עליו, בדיוק באותה הדרך אתם צריכים למצוא את הבן אדם שיכול לעזור לכם ולהתאים את מסלול ההשקעה שהכי נכון עבורכם. וכן, צריך לעשות את זה בצורה שהיא נכונה ובצורה שהיא מקצועית. ואם זה משהו שאתם לא מקצוענים בו ואתם לא טובים בו ולא יודעים איך לעשות אותו, בדיוק כמו שאתם עושים את ה הזה למגוון כל כך רחב של תחומים, בדיוק באותו האופן אפשר לעשות אותו לתחום של הכסף ולגרום לכסף שלכם לעבוד. אני מבינה את החשש, אני מבינה את הפחד. יש לכם שתי אפשרויות שאתם יכולים לבחור בהן. או שתשאירו את הכסף שלכם בבנק ותיתנו לכסף שלכם להמשיך ולאבד מהערך שלו, או שפשוט תחליטו להשקיע את הכסף שלכם. ונכון שזה מפחיד ומלחיץ, ויכול להיות לפעמים קצת מאתגר, כי זה לא בהכרח התחום שלכם, הפתרון הוא מאוד פשוט, ללכת לאיש המקצוע שילמד אתכם ויראה לכם איך אתם יכולים לגרום לכסף שלכם להתחיל לעבוד. תודה רבה.